מסע מבחינה מסוימת לא כך מוצלח, שהתחלנו בשיעור האחרון של השנה, של השנה שעברה, התחלנו את יושיהו. לא מתאים להתחיל משיעור שני, אני אתחיל עוד פעם מיושיהו ברשותכם, בסדר? זה גם יתאים לשנה א', לא, רגע, אני מתבלבל, זה היה בסדר בתשובה, נכון? לא, אנחנו יכולים להמשיך, התבלבלתי רגע. אז אני מזכיר שאנחנו דיברנו על יושיהו, אני אזכיר, כיוון שבכל אופן עבר איזשהו זמן, נזכיר מה דיברנו ונראה מה אנחנו ממשיכים. אנחנו דיברנו הרבה מאוד על פרק א' בירמיהו, נכון? אז אני אזכיר בקצרה. אנחנו נמצאים אחרי 70 שנים, אנחנו יודעים מה זה 70 שנות חורבן. אנחנו יודעים שאחרי 70 שנות חורבן, כששבי ציון הגיעו, הם הגיעו להתחיל את הכל מחדש, כן? לא נותר בעצם שום דבר, והיה צריך להתחיל את הכל ממש מחדש. משהו מהסוג של יהדות רוסיה, אני מתכוון אלה שחזרו ליהדות אחרי 70 שנים בערך, כן? 70 שנות חורבן יהדות מוחלט, אנשים בכלל לא ידעו מה זה להיות יהודים. ופתאום, לא אחרי 70 שנה, בעצם ההתעוררות הייתה אחרי 50 שנה בדיוק, כן, בואו נגיד ככה, אבל עד שבאה לידי ביטוי, עד היציאה מרוסיה שלמה, זה לקח באמת 70 שנה, אבל 50 שנה לקח מהמהפכה הקומוניסטית עד מלחמת ששת הימים, שזאת הייתה ההתעוררות הגדולה של יהודי ברית המועצות, מה שנקרא, 70 שנה זה המון. וכשאני מדבר על ימי מנשה, 55 שנים, המון, עוד שנתיים, כלומר, צריכים לזכור, ודיברנו שם, שכי הוא המון הרבה אשמה, חלק גדול מימי מנשה היו גם ימי המון, כלומר, ימים של איזושהי מלכות מקבילה של מנשה והמון, אבל ביחד אנחנו כבר נמצאים ב-57 שנים, ואם אני מוסיף לזה 12 שנים ראשונות של יושיהו, שעדיין מלכו כל השרים של הממשלה הקודמת, כלומר, של ממשלת מנשה והמון, אז אנחנו נמצאים ביחד 57 ועוד 12, אנחנו נמצאים ב-70 שנה. 69, לא חשוב כך, כן, אנחנו נמצאים ב-70 שנות שממה רוחנית מוחלטת, שגם הייתה שממה בבית המקדש, יכול להיות בהחלט שבית המקדש גם הוצת באש באמצע, כן, ככה אני לומד, אני יודע, כשאני לומד שישעיהו היה לפני כל הדברים האלה, אז בואו נראה את הפרק שממנו בדרך כלל מוכיחים כל אנשי ישעיהו השני, אני לא השתכנעתי מזה בכלל, אבל אפשר לפתוח בישעיהו, פרק סמך ד', פסוק ת', פסוק י', פסוקים ידועים, פרק סמך ד', פסוקים ת' עד י'. זה אחת הערכות החזקות ביותר. שמביאים לעניין של ישעיהו השני, כלומר איזשהו נביא מתקופת גלות בבל, אני לא מקבל את זה, כולם מכירים את העמדה שלי, אבל הפסוקים האלה חשובים לנו. הרי קודשך היו מדבר, ציון מדבר היה אתה, ירושלים שממה, בית קודשנו ותפארתנו, אשר ילילוך אבותינו, היה לי שריפת אש וכל מחמדנו על החורבה. כלומר, הדברים האלה יכלו להיות בימי מנשה והמון. מקדש נסגר, כבר לא עבדו בו, הייתה עבודה זרה, יכול להיות בהחלט שהציתו אותו, נסרם, יכולים להיות כל מיני דברים. היום באמת, האזור המפואר ביותר והיפה ביותר בירושלים, זה כפר דוד והשוק הפתוח הזה של שכונת ממילה, אתם יודעים על מה אני מדבר, זה האזור המובחר ביותר של ירושלים. אני זוכר את זה לפני שזה נפנה. אחרי שהוציאו משם את האנשים, העבירו אותם לשיכוני מפונים בבקה. 30 שנה, כל הדבר הזה היה חרב לחלוטין, אולי 25, אני לא זוכר בדיוק, היה חרב לחלוטין, זה נראה, זהו. היישוב, ההתיישבות שם, 25 שנה הייתה חרבה, זה היה נראה, ממש היה לשריפת אש, וכל מחמדנו היה לחורבה. ככה, כל השכונה הזאת. כן, מי שם מרחוב דוד המלך עד למעלה ברחוב שלמה המלך, מה שנקרא היום כיכר צהל, כן. אמרת, איך זה יכול להיות לדבר על השריפה שהייתה
במנשה, בימי מנשה ישעיהו ועמון, אם ישעיהו מנבא בעוזיהו יותם אחז יחזקיהו. טוב, אתה רוצה שניכנס עכשיו לכל מה שדיברנו בימי מנשה, חבל. עוזיהו יותם אחז יחזקיהו, אל תקרא עוזיהו יותם אחז יחזקיהו, אלא עוזיהו יותם אחז יחזקיהו מנשה. רק מנשה לא הוזכר על ידי הנביאים, כי הוא הרג את הנביאים. יש נבואות מקלט מנשה באופן ברור מאוד במיכה, למרות שנזכר יותם אחז יחזקיה, ואנחנו יכולים לראות את הדברים האלה. נעזור. לעניין שלנו, אני חוזר, אנחנו נמצאים אחרי תקופת חורבן גדולה מאוד, ויושיהו, איפשהו הוא התחיל להשיב עטרה ליושנה, משנת 12. משנת 12 הוא מתחיל להשיב עטרה ליושנה, אמרנו, זה בדיוק מה שאני קורא נס. זה הנס המקראי מבחינתי הגדול ביותר. זה שמשה רבינו מרים מטה והמים, והים רע וידוש, והירדן יסוב לאחור, נחמד. אני לא רואה בזה את הנס המקראי. למה? בואו נגיד, מה זה משנה עכשיו? הנס המקרא הגדול הוא שילוב היסטורי של שני אירועים מאוד גדולים, שבאים לך בוסמונית ביחד. בוסמונית ביחד. ואחד הוא מותו של אשור בניפל, גדול מלכי אשור, ושבאמת דיכא פה את ארץ ישראל בדיכוי שאין כמוהו, שר חדון, ואשור בניפל דיכאו את מאין כמוהו. מותו של אשור בניפל, והעובדה שקם כאן מלך גדול רוח כמו יושיהו, שידע לנצל את זה, להמשיך להוביל. יש רגעים כאלה. אחד הרגעים הללו נמצאים בעצם היום הזה, נדבר על זה בלילה. האפשרות לשנות דיסקט ולשנות פה את כל המרחב שסביבי, מהתחלה ועד הסוף. עם גיבוי עולמי, השאלה אם יהיו, אם יהיו לנו מנהיגים גדולי רוח שידעו לעשות את זה. או שיביאו אותנו, לא יודע מה, צוק איתן שתיים. אני לא יודע מה, לא, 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 לא מדבר על זה עכשיו, כל מיני כאלה דברים שאני לא יודע למה יובילו אותם. ומכל מקום, לעניין שלנו, שילוב של שני הדברים האלה, מנהיג גדול רוח, עם הזדמנות בינלאומית כזאת שנוצרה, היום אנחנו נמצאים בהזדמנות בינלאומית, שזה היום עשה השם. ורק השאלה גדולה, אם יהיה מי שידע לנצל את זה. זה היה רגע הקמת המדינה, על ידי בן גוריון, שידע לנצל את הרגע הזה. זה לא היה מובן מאליו שהקימו מדינה, מוריי ורבותיי, היו ארבעה נגד ארבעה, במועצת העם. ואז נוסף הרב מימון, והוא הלך עם בן גוריון, ובהחלטה של 5-4, הוא חזר המדינה. אם זה לא היה מוקם אז, ספק בעיניי אם זה היה מוקם עד היום. זה היה איזה רגע גדול בעולם שניתן היה לעשות את זה. ועכשיו יש רגע כזה, עכשיו אנחנו נמצאים. ורק שיהיו מנהיגים שידעו לעשות את זה. שוב אני אומר, לפני שני שיעורים, אני נותן פה עכשיו 3 שיעורים רצופים. לפני שני שיעורים, ברכתי הטוב והמיטיב לפני הציבור כולו. נדבר על זה, 10:30. עכשיו ניתן שיחה גדולה על זה, אבל אני כרגע רוצה כרגע פה לדבר על על האירוע הזה, זה הנס המקראי הקלאסי. ובשנת 12 מתחילה המהפכה. זה מופיע לנו בספר דברי הימים, ספר מלכים מתעלם לחלוטין, ועל זה אנחנו נדבר היום. סתירה מפורשת, שחור על גבי לבן, בין דברי הימים לבין ספר מלכים. סתירה שצריכים לפרש אותה, אני לא יושב אתכם פה באקדמיה, בעל דברי הימים אמר ככה, בעל מלכים אמר ככה, שלום עברנו הלאה, זה אין לי מה לעשות עם כזה דבר. כשהתוספות, יש סוגיה במסכת יבמות שאומרת א', ויש סוגיה במסכת יבמות שאומרת ב', אז מה עושים בעלי התוספות? מתרצים.
כאן דבר במקרה כזה, כאן דבר במקרה כזה. אז זה אומר המהרש"ל, לולי רבותינו בעלי התוספות, אשר יפחו את הש"ס וגלגלו ככדור. לא היה איש מוצא ידיו ורגליו בבית המדרש. זה היפל הגדול שבעלי התוספות. ושוב, גם אנחנו במלאכים ודברי הימים, זה לא הוא אומר ככה, הוא אומר ככה, שלום הלכנו הלאה. אין לי מה לעשות עם זה. אבל כרגע אנחנו לומדים דברי הימים. ובשנת 12 החל המהפכה הגדולה. כמו שנאמר שם בפרק למדלת, אני מזכיר לכם כבר את הפסוקים. ובשמונה שנים, פסוק ג', ובשמונה שנים למלכו ועודנו נער החל לדרוש לאלוהי דוד אביו, ובשתים עשרה שנה החל לתאר את יהודה וירושלים מן הבמות והעשירים והפסילים והמסכות, והרצו לנער את מזבחות הבעלים והכמנים שלמעלה מעליהם גידיה, והעשירים והפסילים והמסכות שיבר וידע כבר יזרוק מן הגברים הזובחים להם וכו' וכו' זאת שנת מותו של אשור בניפל, אשור בבת אחת, הייתה בשיא הגובה, ומיד אחרי מותו של אשור בניפל, ממש כמו רכבת הרים, אבל לא עלתה בחזר. ירדה ולא עלתה. היא הייתה כל כך גדולה, שברגע שלא היה מי שהחזיק את הגג, על פני כל הדבר הנרחב הזה, הגג פשוט קרס פנימה. אז כל העסק הפך להיות חורבן. ושוב, אני חוזר לעניין שלנו, כל הדבר הזה, בשנה 12, מה קורה בשנה 13? כלומר, מיד אחר כך? ירמיהו. ב-13 שנה למלכו. ולכן זה כל כך דחוף, ולכן הקדוש ברוך הוא אומר לרמיהו, בטרם אשורך בבית דעתיך, בטרם תצא ברכב מקדשתיך, נביא לגויים נתתיך, והוא אומר, הנה לא אתה דבר כנער הנורי, אין ברירה, אתה הולך. יש חולדה, יש ספניה, יש נביאים גדולים, אני רוצה אותך. דיברנו למה, נכון? כשלא יהיה הבית הזה. כן, כלומר, הנביא מענתות, הנביא מזרע, אביתה. מזרע בית אלי, כן. אבל זה מלכות יהויקים. הנבואה הזאת ניבד בימי יהויקים, ולא בימי יהויקים. מה פתאום? מה? על מה אתה מדבר? מה, הנבואה על כשלא יאבד את זה? בסדר, הוא מכין אותו לקראת. אתה מבין שרמזים לזה נאמרו גם קודם. אני מסכים, הנבואה הזאת נאמרה ברשות מלכות יהויקים, אבל הקדוש ברוך הוא מתכנן כאן נביא ל-40 שנה עד החורבן. הוא צריך את התזכורת. כל עוד אנשים מבינים את התזכורת, הוא לא צריך להגיד את זה. אבל לאנשים כבר בימי יאשיהו ברור, יש כאן נביא מבית אלי? נו. כדי שהוא יגיד, כשלא היה הבית הזה, כדי שהוא ידבר על חורבן מפורש, ושירצו גם להוציא אותו להורג, אני מסכים שזה חיכה עד תחילת ימי יהויקים, אתה צודק. בסדר? אבל הדמות, הדגל, הבית אלי, שעומד כאן ומאיים עלינו, לדיראון עולם, זה ממשיך ועומד, ועל כך באה הנבואה הראשונה, דיברנו גם על הפסוקים של נתתיך הקיר מבצר ועמוד ברזל, נכון? והיום בעצם כדי להבין את היסוד הזה, ואנחנו לא מספר מלאכים, אנחנו לא מתחילים ללמוד ספר ירמיה. אנחנו צריכים ללמוד פרק ב'. ותכף נראה מה מחדש לנו פרק ב'. אני בירמיהו. שוב, כי אנחנו לומדים מלאכים כף ב'. אבל תכף תבינו את הקשר. ירמיהו ב', או אפשר לקרוא לזה בשם אחר לירמיהו ב', באיזה שם אפשר לקרוא לזה עוד? מה? הפטרת מסעי. זה גם כן נכון, כן? כלומר, זה לא בדיוק מסעי, לפעמים זה מסעי, לפעמים זה מטות מסעי. הפטרת שבת שנייה של קלטה דפורענותה. כלומר, שתי הפטרות הראשונות זה רצף אחד. כמו הקריאה בראש שנה, זה בעצם איזשהו רצף, כן, והשם פקד הצרה, וכבר, לעניות דעתי, אני יודע, לא מספיק נראה לי, והשם פקד הצרה קוראים, בגלל שיצחק, לא יודע מה, נולד באלף תשעו, היא נפקדה באלף תשעו,
לא יודע, לא יודע, משהו שם לא מדבר לי אל הלב. משהו לא מדבר לי שם אל הלב. ברור שמה קוראים בראש השנה? עקדת יצחק. את הקשר בין, בין ראש השנה לעקדת יצחק, אני לא צריך להסביר בפרונט ספיישל, נכון? זה רץ, מסכימים איתי? רק כיוון שראש השנה הפך להיות במקום יום אחד, הפך להיות יומיים, אז לוקחים את כל הקריאה, עם כל המשמעות שלה, לידת יצחק ועקדתו וכו' וכו', לוקחים את הקריאה, ומפצלים אותה לשנה. קוראים את זה במשך יומיים, חצוף. גם כאן, יש לנו שתי הפטרות שהן בעצם רצף אחד. לא להסתכל על זה, זה יותר מתאים לפרשת פנחס, וזה יותר מתאים למטות מסעי, וכו'. זה בעצם הפטרה אחת ארוכה, שמפצלים אותה לשנה. אחר כך יש לנו הפטרת חזון, שהיא משהו מיוחד. כמובן, למה קוראים הפטרת חזון? למה קוראים לפני תשעה באב חזון? מה? מילה אחת? איכה. איכה? זאת המילה. יונתן, תיתן לעוד מישהו פה לדבר, אתה עוד מעט אני מוכרים, מוציא אותך מהכיסא שלך ושם אותך על הכיסא שלי, ואני אשב שם. בסדר? טוב. אבל לעניין שלנו, נכון מאוד, המילה איכה. כן, אז בואו נגיד דבר מיוחד, אמר בחזל, מסכת מגילה, אני לא נכנס לדבר הזה, עומד בפני עצמו, גם האיכה שבפרשת דברים, וגם האיכה שכן, איכה ישה לבדי, איכה הייתה לזונה, איכה ישבה בדם. הדברים ידועים. איך הפרשה שלנו קשורה למה שאמרתי עכשיו? איך פרשת בראשית קשורה לזה? אייקה, נכון. זה גם על זה דורשים, אייקה, כן? כלומר, ביד אחרי החטא, שכונן עליו איכה. כן, בעקבות החטא. באמת ויסים. וכן לעניין שלנו, אנחנו קוראים, כן, עכשיו את הדבר הזה, ונתחיל מתחילת פרק ב'. כן? אני יכול כמובן להסביר את הקשר בתחילת פרק ב' גם להפטרה הקודמת, אני חושב שדברים מדברים בעד עצמם, שהקדוש ברוך הוא באמת נותן את הקרדיט לעם ישראל, אבל תכף אנחנו נראה עד כמה תחילת פרק ב' קשורה להמשכו, וממילא אני מתחיל מסוף הפטרת, ההפטרה הראשונה, וקרא את ההפטרה השנייה. ויהי דבר אדוני אלי לאמור. אתם יודעים מה אתם תגידו את הקשר. לא אני אגיד. הלוך וקראת ואוזני ירושלים לאמור, כה אמר אדוני, זכרתי לך חסד נעומייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחרי במדבר בעץ לא שורה, מוכר לנו כמובן בעיקר ממושב של ראש השנה, קודש ישראל אל אדוני ראשית תבואתו, כל אוכליו יאשמו, רעה תבוא עליהם נאום אדוני. זה המשך כמובן של נלחמו אליך ולא יוכלו לך. שמעו דבר אדוני בית יעקב, וכל משפחות בית ישראל, ומסו אבותיכם בי אבל כי רחקו מעליי, וילכו אחרי האבל ויאבלו. ולא אמרו, היה אדוני המעלה אותנו מארץ מצרים, מוליך אותנו במדבר בארץ ארבעה ושוחה בארץ ים סלמה, ובארץ לא עבר ארבעה איש, ולא ישב אדם שם, ואביא אתכם לארץ הכרמל, לאכול פרייה וטובה, ותבואו ותתמו את הרצים ונחלתי, שמתם לתועבה. הכהנים לא אמרו, היה אדוני, ותפסי התורה לא ידעונים, והרואים פשובים, והנביא ניבו בבעל, ואחרי לא יועילו הלכו. לכן עוד הריב ידכם נאום אדוני, ותנב נכם הריב. כי עברו יחידים, וראו וקדש שלחו והתבוננו מאוד, וראו אין הייתה כזאת. אני מרשה לעצמי, אני קורא את זה מהר, כי אני אתן לעצמי שזה די משונן על פיכם. זה הפטרה שקוראים כל שנה. האמיר גוי אלוהים והם אלו אלוהים, והמי האמיר כבודו בלא יועיל. שומו שמיים על זאת וסערו, חורבו מאוד, נאום אדוני. שוב, חורבו ולא חרבו. כן, חורבו, כלומר ציווי ולא לשון עבר. כן? זה לא מתאר דברים שחרבו, אלא מתאר דברים שהוא אומר להם, חורבו. כן, כלומר, כלומר, ההבדל בין שימרו ושמרו. כן, שמרו זה בעבר, שימרו זה. וסערו חורבו מאוד, נאום השם. כשתיים ראות הסמיות, יעזבו מקור מים חיים, לחצור להם בורות, בורות נשמרים, אשר לא יחילו המים. העבד ישראל עם יליד בית ומדוע היה לבז, עליו ישגו כפירים, נדמו כולם, הישית ורצו לשמר, עליו יסתומים בלי יושב, גם בני נוף איתך בן חס, ירוך קודקוד, על הזאת תעשה לך, וזבק את אדוני אלוהיך בעת מוליכך בדרך. ואתה מלך לדרך מישראל לשתות מי שיחור, ומלך לדרך אשור לשתות מי נהר. תיאסרך רעתך ומשובתך תוכחו, חודי הוא יקירה, ואמר, עוזבך את אדוני אלוהיך, ולא פחדתי אלייך, נאום אדוני אלוהים צבאות. כי מעולם שברתי ולך, ניתקתי מסרותיך, ותאמרי לא אהבות. כי על כל גבעה גבוהה ותחת כל עץ רענן עד תצועה זונה.
אנוכי נתתי חסורק, הוא לא זרע אמת, ואיך נהפך לסורי הגפן וחייה, כי אם תחפשי בנטר ותחבילה כבורית, נחתם אבנך לפני נאום אדוני אלוהים. איך תאמרי, לא נתמתי, ואחרי הבעלים לא הלכתי, ידרכך בגיידי, מהשיך, בחירה קלה משרכך את דרכיה. פרא לימוד מדבר באהבת נפשה, שאף הרוח תן אדם יישבן, אבל מבקשה לו יפו בחודשי צאונה. ניר ילך מיפה, יחף, וגרונך מצימה, ותאמרי נואש, לא כי אהבתי זכים ואחריהם אלך. כבוא שזה גם כי מצא כנביש בית ישראל, למנחיהם שריהם וכהניהם ונביהם, אומרים לה יש אבייתה, ולאמן את ילידתנו, כי פנו אליי עורף ולא פנים, ויתר אתם אמרו, קומה בושיינו. ואלה ערך אשר עשית לך יקום ישוך ואת רעתך, כי מספר עריך היו אלוך היהודה. כאן בעצם מסתיים את ההפטרה, ואומרים לאיזה פסוק נחמה, או לשני פסוקי נחמה, על פי מנהג הספרדים. אנחנו נקרא במשך, אבל כרגע קראתי את הפסוקים השגורים על פינו, את פסוקי ההפטרה, ואני חוזר לשאלתי, כן, איך זה מתקשר לשלושת הפסוקים הראשונים. מעבר להגיד שיש לנו פתיחה מיומשת, ואחר כך דברי תוכחה. את זה אני יודע להגיד לבד, אבל זה לא מספיק. הם לא מחפשים את אותו דבר שהוא הרגע דיבר עליו. הניגוד בין מה שהיה לבין מה שיש עכשיו. לך תחכה על המדבר. רגע, אולי תסביר. הניגוד שבמדבר, הם הלכו אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, ועכשיו, מה מצור אתכם מי, כי אנחנו מעליי ולכו אחרי האבל והאבל, ולא אמרו, יהיה אלוהים, עוד פעם תגיד? קרוב. כן. שכאילו כתוב שהם הלכו אחריו במדבר, ואז כתוב שהם לא מחפשים אותו עכשיו, את אותו האלוקים שהם הלכו אחריו במדבר. אתם כל כך קרובים, כל כך קרובים. את לא שתת יד, אבל אתם לא הורגים את מה שאני רוצה שתגידו. שהשם זוכר את החסד שלהם במדבר, וייתן להם עוד הזדמנות לתקן את המעשים. כל מסביב. נו, עכשיו מישהו שיש לי את היד אל האש פנימה. סליחה שאני כל כך נחרץ. אופה, רגע, אתה תשתוק? רגע! מה? טוב, אין לי ברירה, יונתן. תגיד, אתה? פיוט הטובה של ישראל. פיוט הטובה של ישראל. כלומר? שהשם זוכר את חסד הנעורים שלהם, והם לא זוכרים את מה שהשם עשה להם. זה בול, כמובן, בלי לפגוע בחישוק. ובכן, אני חוזר על הדברים הממש נכונים שאמרת, כן, יש כאן שני זיכרונות. מוריי ורבותיי, כשבני ישראל הלכו במדבר, ודאי שיש כאן חסד נעורים של עם ישראל, שהסכים ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא בארץ לא זרועה, אבל יש כאן עוד חסד גדול. איזה חסד? שהשם עשה להם, ושהוא החיה אותם במדבר, ושהוא גאל אותם מיד הריצים, ושהוא נתן להם מן, ונתן להם מים, והוביל אותם במדבר. יש כאן שני חסדים מקבילים. יש כאן האהבה והאמונה של בני ישראל בהשם. ויש כאן האהבה והאמונה והחסד הגדול שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל. וכאן בדיוק עולה הפרדוקס. למה אני זוכר לך את חסד נעורייך ואת כלולותייך? ואילו אבותיכם ואתם שכחתם ולא אמרו איה השם המעלה אותנו מארץ מצרים ומוליך אותנו במדבר בארץ ערבה ושוחה בארץ ים וצלמוות בארץ לא עבר בה איש ולא ישב אדם שם. מוריי ורבותיי, איזה חג מזדקר כאן מול העיניים? מה? סוכות, לא פסח. לא מדובר כאן על ניסי יציאת מצרים. על מה מדובר פה? על ניסי ההליכה במדבר. יש לנו זה חג שלם. זאת משמעות חג הסוכות. למען ידעו תורתכם, כי בסוכות שלא ידעו תורתכם, וכו'. כל משמעות ההליכה במדבר. והחסד שהקדוש ברוך הוא עשה לנו שם, כשלא היה לנו שום דבר. אם הייתי צריך לחפש הפטרה לחג סוכות, אני הייתי קובע את ההפטרה הזאת. וואלה, לקחו שם את גוג ומגוג, אני לא יודע איך זה בדיוק קשור, זה רבי גאון אומר מסורת, אני לא יודע. ואני הייתי צריך לבחור הפטרה לחג סוכות, זאת הפטרה שהייתי בחור. הייתי מתחיל, זכרתי לך חסד נעורייך, וממשיך לדברים האלה. זה ממש האבון הגדול, אם לא יושבים בסוכה מהו, ולא אמרו, יהיה השם המעלה אותנו מארץ מצרים, המוליך אותנו במדבר, בארץ ערבה ושוחה, בארץ יבש על מוות, בארץ לא עבר בה איש ולא ישב אדם שם.
וכאן הוא מציב את הפרדוקס, בדיוק מה שאמרתי. אני זוכר לכם את החסד. למה אתם לא זוכרים לי את החסד? בואו נציב את הפרק הזה, ונראה בו את ראש השנה בשילוב עם סוכות. נדלג רגע על יום הכיפורים. נראה את ראש השנה בשילוב עם סוכות. בראש השנה, מה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא? זכור לנו את חסד נעורנו, אהבת כלולתנו, נכון? נאמר, ועל ידי עבדיך הלווים כתוב לאמור, הלוך וקראת וכולי, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלולתך. או איך זה כתוב בתורה? פסוק האחרון, מה הפסוק האחרון? תזכירו לי בזיכרונות. וקיים לנו את הדבר שהתחתנו, ודי משה עבדיך מכבודך אמרו, וזכרתי להם ברית ראשונים, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, להיות להם לאלוהים, אני השם. וגם כן ההליכה במדבר והברית. זה כמו שאמרנו, ראש השנה. אחרי ראש השנה יבוא חג הסוכות, כדי שאנחנו נחפר על אבותינו, שלא אמרו, היה השם המעלה אותנו מארץ מצרים, המוליך אותנו במדבר. תמיתי, כן? כלומר שהעיקרון ברוך. עכשיו בואו נתגלגל מחג הסוכות וההליכה במדבר. בואו נתגלגל קצת אל המשמעויות שלנו, המשמעויות שלנו כאן בירמיהו. מה הדבר המרכזי לענייננו שעולה מתוך הפרק הזה? זאת כבר שאלה יותר קשה, אבל אני בטוח שבגלל הפסוק, אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, אז אני אקבל פה בסופו של דבר התשובה השלישית או הרביעית או החמישית תהיה נכונה. דוד, ניתן לך את ה... אתה לא איתן, כן. למה קראתי את הפרק הזה? משהו שמאוד בולט כאן בפרק הזה. אני אתן שאלה מדריכה, אבל השאלה המדריכה זה כבר 98% מהתשובה. שערי לכם רק 2%. תזכיר לי את שמך שכחתי. שי. פה מתואר איך עם ישראל עוזב את האלוקים, ובפרק ביושיהו זה בדיוק ההפך, איך אנחנו חוזרים לאלוקים אחרי כל ה... סליחה שאני קצת תוקפני, אולי זה נראה, הייתי צריך להגיד בעצם זה טוב, אני רוצה משהו יותר טוב. לא, לא טוב. מוריי ורבותיי, הפרק הזה מבוסס על פרדוקס. אנחנו חייבים לחיות אותו, לנשום אותו, ואנחנו נראה אותו גם בהמשך, במה שלא קראנו בהמשך פרק ב'. הפרק הזה מבוסס על פרדוקס. בפרק שלפנינו, עם ישראל בטוח שהוא עובד את השם, שהוא חזר בתשובה, ושהכל בסדר, ובא הנביא ואומר לו, לא, שום דבר לא בסדר. זה דבר נורא. תראו לעצמכם את האווירה. תראו לעצמכם שאנחנו יושבים ומתפללים ביום כיפורים, תחת התפילות, בואו נגיד מוסף או נעילה, או אני לא יודע מה. ופתאום בא איזה מישהו, נביא, דופק על השולחן ואומר, רבותיי, כל התפילות שלכם לא שוות שום דבר. זה הפרדוקס. בואו נראה זה פסוק אחרי פסוק. איך תאמרי לא נתמתי? אחרי הבעלים לא הלכתי. ראי דרכך בגיא, דעי מה עשית. בואו נראה עוד פסוק. כי אם תחבשי בנתר ותרבי לך בורית, נחתם אבונך לפנינו משה. אתם אומרים, כיבסנו. לא, אני רואה את הכתם. כבושת גנב כי ימצא, כן הובישו בית ישראל. הם המלכים שריהם וכהניהם ולוויהם. מה זה כבושת גנב כי ימצא? מה אתה רוצה ממני? אני בן אדם ישר. תוציא לי מהכיס מה שיש בכיס האחורי שלך.
אתם מתארים את עצמכם כאנשים ישרים וטובים. והנה הגנבה. זה ממש מה שכל כך בולט מהפסוק. כן? כי ייתן איש לרעהו כסף וכלים לשמור וגונב מבית האיש. על כל דבר פשע. על שור, על חמור, על זה, על סנדה. על כל אבידה. מה ההמשך? מה? אשר יאמר כי הוא זה. בואו נעזוב עכשיו את הפלפול של מודה בבקצת. כלומר, על מה מדובר פה? מה שומר ואומר? גנבו ממני. מה המפקיד ומה אומר? כי הוא זה, זה זה, זה זה, זה זה. מה אתה אומר גנור? אתה מחביא את זה אצלך מתחת לשטיח. זה מה שהפסוק אומר. כבושת גנב כאימא זה. אתה מחזיק את עצמך כאדם ישר. כשומר נאמן, הנה מה שגנבת. אשר שון אלוהים ישלם שניים לרעהו. אז שימו לב כמה פסוקים אומרים את זה, ואני כמובן יכול להביא עוד פסוקים. כי מעולם שברתי הולך, ניתקתי מוסרותייך. תגידו לי את זה במילים משקיליות. כי מעולם שברתי הולך, ניתקתי מוסרותייך. מות אשור בניפל. מות, מות גדול מלכי אשור, כשהשלטון האשורי מתחיל להתפורר, שברתי הולך, ניתקתי מסודי, ואת אומרי לא עבר, הבטח לי שלא תעברי יותר, כי על כל גבעה גבוהה, ותחת כל עץ רענן, הצועה הזונה, הבטחת, ובואי תראי את הקיום. אני יכול לדבר עוד, אבל בואו נסתפק בפסוקים האלה שאמרנו. קיבשנו, מה אתה רוצה? ניקינו, מה אתה רוצה? שבנו מאחת. בואו נסתכל קצת יותר. ועוד פעם, ראי דרכך בגייד, הנה עשית. מה אני שומע כאן? איזה מין חזרה בתשובה של כל העם, כמובן העבירה העיקרית שאנחנו מדברים עליהם, מנשה עם המון כרגע, חוץ מהאדם הנקי, זה כמובן עבודה זרה. ביארו את העבודה הזרה, אבל יש לך זה מדרש יפה, שלדעתי הוא עולה על זה. בדרך כלל לא לומדים אותו ככה, אבל אני משוכנע שאני נותן בו את הפירוש הנכון. על פסוק בישעיהו, ואחר הדלת והמזוזה שמת זיכרונך. מה מפרשים חז"ל? מה? תגוב, פתחו את הדלת, כן? כלומר, בואו נגיד, אני יודע, אני פה דוגמה טובה, נגיד שהכיסא הזה זה דלת. כן, בואו נגיד. זה דלת וזה הקיר, כן? והדלת סגורה. הנה, אתה פותח את הדלת, עבודה זרה מתחבאת כאן. כלומר, חז"ל מתארים, באו השליחים של ישעיהו לבדוק, פתחו את הדלת, ואז איפה כל העבודה זרה? מתחבאת, אחרי שפתחת את הדלת, היא מתקפלת בין הדלת לבין הקיר. מבינים מה אני אומר, כן? כלומר, איפה שום, לא משנה. אתה רואה איזה קל לאורך כל הפרק. לא השתכנעתם. בואו, נמשיך. לא, אני מטרטר את הדר. טוב, אני כאן, אבל... בואו, נמשיך. למה תריבו אליי? בואו, נקרא לפני כן. וכן, כי פנו אליי עורף ולא פנים, ובעת רעתם יאמרו, קומה והושיענו. אם באים ואומרים לקדוש ברוך הוא, קומה והושיענו, מה זה אומר? שהם אומרים, אנחנו בסדר, עכשיו תעשה את העת שלך. אנחנו חזרנו בתשובה, בואו, תושיע אותם. מה עשיתם? בואו נבדוק טוב. למה תריבו אליי? למה תריבו אליי? אתם באים ובאים אליי בטענות שאני לא מושיע אתכם, כולכם פשעתם בנאום אדוני. עכשיו יקד בניכם, מוסר לא לקחו אכלך אכבכם לביאכם כראיהם השחית. הדור אתם ראו דבר אדוני, המדבר הייתי לישראל עם ארץ מהפליה. מדוע אמרו עמי, רדנו לא נבוא עוד אליך. אגב, הביטוי רדנו, כדאי לדעת, מה זה רדנו? זה פועל שמופיע, זה למדתי מאבי מורים. זה צורת פועל שמופיעה ארבע פעמים בכל המקרא. המפורשמת ביותר,
והיה כאשר תריד ופרקת אולו מעל צוואריך. זוכרים את הדברים שיצחק אומר לעשו. המדבר הייתי להיזרק אז בפייק, ומדוע אמרי, רדנו לא נבוא עוד אליך. ואריד בשיחי והאימא. אז אמרו לי בחרש אפרים, נדע בכך שנימהם, ויהודה עוד רד עם אל ואת קדושים, שתנן, בהושע. והיה, בואו נתחיל מהפסוק הידוע, היה כאשר תריד, ועל חרבך תחיה, ואת אחיך תעבוד, למה נגזר על עשיו לעבוד את יעקב? למה נגזר עליו כזה דבר? אתם יודעים למה? כי יעקב מקבל את ארץ ישראל. אם אתה רוצה לגור פה, בסדר, מותר לך, אתה אחיו, אבל תחת שלטון. המון, זה לא תצחשך לו את הנעליים. ועל חרבך תחיה ואת אחיך תעבוד. במושגים שלנו הייתי משווה את זה לדרוזים. הדרוזים מקבלים את שלטון ישראל. הם באמת אנשים שהם בעלי ברית גדולים שלנו. ממה הם מתפרנסים? ממה מתפרנסים בדרך כלל הדרוזים? הם חיילים במג"ב, הם חיילים בכל מיני יחידות מאוד מאוד טובות. הם חיים על החרב. שוב, זה עוזר לנו מאוד. הם חיים על חרבם. הם מתפרנסים מזה. הם חיים מזה. והם עובדים אותם. אבל אני לא מדבר כרגע על הדרוזים, זה מה שיצחק אומר לעשו. אתה לא רוצה לעבוד אותו? והיה כאשר תריד, כאשר תלך, ופרקת אולו מעצמו. אתה יכול לפרוק את אולו, איך? אם תלך למקום אחר. מה כתוב בהמשך? וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו, הוא עבר לארץ אדום שם, נשא אישה מבנות צעיר, והלך לארץ אחר, ולא עבד את יעקב. המדבר ראיתי לישראל עם ארץ מהפליה, מדוע אמרו עמי, רדנו לא נבוא עוד אליך, הלכנו לא נבוא אליך. למה? כל עוד עבדתם עבודה זרה בגלל שהייתם משעובדים לאשור. בסדר, אני יכול ללמד זכות. אבל גם אחרי שאתם כבר לא משעובדים לאשור, מחמת הרגל, אתם ממשיכים לעבוד עבודה זרה? למה אתם עושים את זה? אני מדבר, אני ארץ מהפליה? בהמשך למדבר שדיברנו. למה אמרתם, הלכנו ולא נבוא עוד אליך? ויהודה עוד רד עם אל, ועם קדושים, נונן זה, ויהודה עוד רד עם אל, התהלך עם האל. ואריד בשיחי ואהימה, כמו הלוך ילך ובכו. כולם, זה בעצם הכיוון, לא משנה, לעניין שלנו כאן, עם ישראל, הכל עוד, עובדים עבודה זרה, מילה שאומרים, אני יודע, קדושת החיים, פיקוח נפש, אין הער, לא יודע, לא חשוב כרגע. כל מיני תירוצים כאלה, עוד אפשר ללמד עליהם זכות. אבל עכשיו, כשהעול האשורי התפורר, עכשיו לעשות את זה. התשכח בתולה הדיעה, קלה כישוריה, והמי שכחון ימים אין מספר. זוכרים את חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, הזמן שהיית בתולה עם עדי, עם כישורים, עם כל מיני כישותים. את הכישותים שכחת. למה אותי שכחתם? שהייתי איתכם אז. מתתי ודרכך לבקש אהבה, לכן גם את הרעות לימדת את דרכייך, גם בכנפייך נמצאו דם, נפשות, דמיונים נקיים, לא במחתרת מצאתים, כי על כל אלה, את כל העבודה זרה מצאתי במחתרת. כאילו ניקיתם. דם, נפשות, דמיונים, זה צועק מהאדמה, אי אפשר להחביא אותו. מי שלא מאמין לי שיקרא את פרשת השבוע על קין והבל. הדם צועק מן האדמה. את הדם אי אפשר להחביא, אי אפשר לחסות. זה המקרא מלא מזה. ותאמרי, בואו נראה את הפסוק הזה. ותאמרי, ניקיתי עכשיו הפה ממני. למה היא אומרת את זה? כי אנחנו חזרנו בתשובה. הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. אתם רואים את הפרדוקס? עם ישראל בטוח שהכל בסדר. אנחנו חזרנו בתשובה, בירדנו את העבודה זרה.
אתם מספרים לי סיפורים. בואו נרד לגיא. בואו נראה איפה אתם מחביאים את כל הדברים. בואו נעזוב את אחר הדלת והמזוזה של המדרש. בואו נלך לפשט. בואו נרד לגיא. בואו נלך לחפש כל העבודה הזרה שלכם בכל מקום. לאן אני הולך כשאני אומר את כל הדברים? זה בדיוק התשובה לסתירה בין ספר דברי הימים לספר מלאכים. ספר דברי הימים נחתם ברוח הקודש. אני מסיר את הכובע בפניו. אבל ספר מלאכים הוא ספר נבואי. אתם מבינים את ההבדל? חז"ל אומרים, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. כל היוצא למלחמת דוד כותב גט כריתות לאשתו. רבותיי, אני מקבל את המדרש הזה ממש כפשט מקרא. אנו נגדי שאני, בספר שכתבתי שאני יצאתי נגד חז"ל. כן? חס וחלילה. בוודאי. דוד אומר לנתן, הנה הגט, מה אתה רוצה? אתה אומר לו, מה? מה אתה מראה לי? זה חספה באלמה. נתן זורק את זה לתנור. מה אתה מראה לי את הנייר הזה שלא כתוב, את הקלף הזה שלא כתוב עליו כלום? זה גט זה? גט, והיה אם לא תמשכן מעינם, כמעט שבר עבד עבר, וכן אתה לספר כריתות. הגט הזה נכתב מתוך אהבה של בעל אשתו, ולא מתוך שנאה של בעל אשתו. כדי שלא תהיה עגונה, כדי שלא תיפול לאיבור. זה גט? על גט כזה אתה מסתמך כשאתה הולך לקחת לך את אותה לאישה? מה אתה מספר לי סיפורים? ספר דברי הימים אומר שהמהפכה הייתה בשנת 12. ספר מלאכים אומר שהתחילה בשנת 18, אחרי מציאת ספר התורה. כאן עוד לא הגענו שם, כאן אנחנו נמצאים בין שנת 12 לשנת 18. כאן אנחנו נמצאים במשהו. שבעל ספר דברי הימים יגיד, כאן הם מנצים את הפצילים ושוברים את הפצילים, מבחינת עובדות זה נכון. מבחינת נבואה זה כלום. אם כל כך הרבה עבודה זרה נשארה במחתרת, כלומר לא עשיתם כלום. כלומר, כל המהפכה הדתית שבין 12 ל-18 הייתה. והנביא אומר, היא לא מעניינת אותי, אני לא כותב אותה בכלל. מבחינתי היא לא קיימת. מבחינתי היא לא קיימת. זוהי משמעות הסירה בדברי הימים לבין ספר מלאכים. זוהי המשמעות שנביא נשלח למהפכה הזו, ללוות אותה, ולצוק ליושיהו בתוך האוזן. אדוני, אתה לא עושה את מה שצריך. בעקבות קריסת השור, אתה לא עושה את מה שצריך. כל המהפכה שאתה עושה, היא לא מספיקה. צריכים להעמיק את זה הרבה יותר. צריכים לעשות את זה הרבה יותר שורשי, ואתה לא עושה את זה. וזה המתח הנבואי שקיים לנו 6 שנים, 5, משנת 13 עד שנת 18. בגדול, משנת 12 עד שנת 18. מהפכה דתית שבה הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן לציון שלילי. אני נותן לציון שלילי. אחן, חטא ומעל. אתם זוכרים מה הקדוש ברוך הוא אומר? בואו נקרא את הפסוקים שממש חובה לדעת אותם בעל פה. אז למה אני לא יודע? פרק ז' פסוק י' ביהושע. ויאמר אדוני ליהושע, קום לך, למה זה אתה נופל על פניך? חטא ישראל, וגם עברו את בריתי אשר ציוויתי אותם, וגם לקחו מלחם, וגם גנבו, וגם כחשו, וגם שמו בכליהם. ולא יוכלו בני ישראל לקום לפני אויביהם. מוריי ורבותיי, תראו מה זה שיפוט נבואי. אם היינו קוראים רק את הפסוק הזה, ולא את הפרק הקודם על החן, היינו בטוחים שמה? שכל ישראל לקחו שלל, וכל ישראל עברו על החרם. תסכימו איתי, נכון?
אנחנו רואים את הפרופוזיה בין פרק ז' לפרק ו', אנחנו מבינים כל מיני מדרשי חז"ל על כל האומר חטא אינו אלא טועה. רגע, הביקורת הנבואית היא לכאורה נראית מופרזת. היא לא נראית מופרזת, זאת האמת. אם אחד חטא, לך תחפש את החטא בראש, ואם היינו לומדים עכשיו לספר יהושע, הייתי מראה לכם את החטא אצל יהושע עצמו. יהושע מעל בחרם. סליחה שאני מדבר כך. תגידו לי, כל אומר יהושע חטא, אינו אלא טועה, ואני אראה לכם שהוא כן חטא. לא סתם הקדוש ברוך הוא צעק עליו. אבל כשאנחנו חושפים את החטא, החטא הוא חטא של כולם. זה לא חטא של פלוני ולא חטא של אלמוני. זה חטא של כולם. של העם שלהם. שלא תפקד כמו שצריך. ולכן ספר מלכים פשוט קורע לגזרים את כל תהליך התשובה שנעשה כאן במשך 6 שנים, והוא קורא אותו לגזרים על ידי זה שהוא לא כותב אותו בכלל. הוא מתחיל לתאר רק בשנת 18. שם היה תהליך תשובה עמוק, יסודי, נכון, ואל תספרו לי על ואחר הדלת והמזוזה שם זיכרונך. דרך כלל מביאים את זה על כל התשובה של יושיהו שנכשלה, לא נכון. תשובה של יושיהו לא הייתה תשובה כמו שהיא הצליחה. כל מה שכתוב אומרים על אחר הדלת, דלת והמזוזה שם זיכרונך, אני מפרשתי את זה על 6 השנים הראשונות. זהו, כאן אנחנו מגיעים בעצם לשנת 18, כשיושיהו מחליט בעקבות מה שהוא חושב שזה תשובה, אתם יודעים מה, אם כבר למדנו את הפרק הזה, אז בואו גם נלמד כאן עוד כמה פרטים, וכמה פרטים חשובים לנו מאוד מבחינה היסטורית, ונעסוק בהם. החטא שדיברנו עליו הוא לא החטא היחיד, תמצאו לי פה עוד חטא גדול מאוד בפרק. כמובן, יש כאן כישלון של ההנהגה שכדאי לראות אותו, בגלל שההנהגה מחולקת ל4, זה ממש כמו בפרשת שופטים. הכהנים לא אמרו היה השם, ותופשי התורה לא ידעוני, הנביאים נימו ובעל, הרואים פשו בי. בואו נקרא פרשת שופטים. הרואים זה כמובן פרשת המלך, נכון? יש לנו שם פרשת נביא שקר, הוא נביא אמת, נכון? אך הנביא אשר יזיק לדבר דבר בשבי וכו'. יש לנו שם פרשיות הכהנים, יש לנו פרשיות תופסי התורה וקמת ועלית למקום אשר יבחר השם, כן, ואתה, כן, וכולי, ודרשתיו, והגידו לך את דבר המשפט. הארן כותב את זה בדרשותיו, מביא את 4 יסודות הנהגת האומה. חכמי התורה, כלומר השופטים, הכהנים, מה שנקרא אצלנו חכמי הדת, במובן המצומצם שלה, כלומר של, בואו נגיד, עבודת המקדש, או כל ענייני קדושה, טומאה, טהורה וכו' וכו'. המלך והנביא. שהוא אומר את דבר השם למלך, ושבעצם נותן לו את הציונים, אם הוא נוהג טוב או לא נוהג טוב. כאן מתוארים כל הארבעה האלה, אבל לא לזה התכוונתי. איזה עוד עבירה גדולה יש כאן? ונצטרך לדבר עליה בהרחבה. אשור ומצרים? תזכיר לי עוד פעם את שמך? נתנאל. אשור ומצרים, אבל בעיקר מצרים. כן? גם בני נוף ותרפנחש, ירוך קודקוד, מה זה ירוך קודקוד? שולטים עלייך. מה? שולטים. לא שומע. הם שולטים עלייך.
השתלטו, זה באופן כללי, אבל מה זה פירוש המילים יירוך קודקוד? מבלים. מה? מנהיגים בראש. לא שומע. מנהיגים בראש. לא. שברים תרועה. המילה תרועה זה מהמילה רעוע. זה שבר. כל מקום שכתוב בקהלת, הבל ורעות רוח, אכזבה, שברון רוח. ידעתי כי גם זהו רעיון רוח, זה לא איידיה. רעיון רוח זה שברון רוח, על פי ההקשר. תרועה זה סוג של שבר. וראו את ארץ אשור בחרב, ואת ארץ למרות מבטחיה. וראו, שברו את ארץ אשור בחרב. גם לנופך ותח פנחס, כלומר המצרים יראו קודקוד, במושגים שלנו ישברו לך את הראש. כן? ואתה מלך לדרך מצרים, נכון שהוא מזכיר גם משהו? אבל בעיקר מצרים. אנחנו נצטרך פה להרחיב מאוד, לא נעשה את זה עכשיו כי צריכים לעלות לתפילה, אבל על מה מדובר כאן? על איזושהי ברית עם מצרים. איפה זה נכנס לנו בתוך כל העסק? זה נראה, לא יודע, צנון בתוך סלט פירות. נכון, אבל זה קיים. יש לנו כאן איזו בעיה שנצטרך מאוד לפרט בה. ברית עם מצרים, ברית עם מצרים בתורה זה דבר נורא והיום. תסתכלו על פרעו כשהוא קורא את ברית עם מצרים. עם פרעו ומעלה מרכבה ב-600 סוס. כלומר, כל הים לא ישיב את העם מצרים על מעל 400 סוס. זה ברית עם מצרים כדי לקבל הספקת נשק. זה לחסות בצל מצרים. ישעיהו יאמר על זה דברים איומים. ומצרים אדם ולא אל וסוסם בשר ולא רוח והשם יתה ידו וחשל עוזר ונפל עזור. ברית עם מצרים זה לחלל את אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. תפסיקו להשתעבד למצרים, אתם משובדים לי. תפסיקו לסמוך על מצרים, תסמכו עליי. זאת כל המשמעות של יציאת מצרים, להראות שהקדוש ברוך הוא חזק יותר מצווה מצרים, זה קריאת ים סוף. ואתם הולכים לכרות ברית עם מצרים. על המשמעות של זה, מזה נתחיל את השיעור הבא.